חברים, יצרו בבקשה, בואו נצרף אלינו, לא, עצרו, חברים יקרים. אני רוצה לצרף אלינו בבקשה לדיון את עורך הדין עמית בן יהושע, מומחה למשפט בינלאומי. ערב טוב לך. ישבת כל כך יפה שזה בפני עצמו באמת הצדעה. אני מבקש לצרף אותך לדיון. פה תעשה לנו רגע סדר. מה המשמעות של ההחלטה הזו כרגע בפועל? משמעות היא דרמטית בצורה הכי חמורה שאפשר לחשוב. יש לנו זירה משמעותית, זירה מלחמתית, הזירה של המשפט הבינלאומי. אנחנו כל פעם חושבים על 7 זירות, צריך להיערך ולחשוב איך אנחנו מתכוננים ואיך אנחנו נלחמים בזירה המשפטית. כן, שזו הזירה השמינית, שהיא בעצם בתוך הזירה, אפשר לומר התשיעית, שזו זירת ההסברה שבה אנחנו מפסידים, נכון? הפסד צורם. אנחנו לא נלחמים, ברור שלא. סליחה? אנחנו צריכים בפירוש להרחיב את ההסברה שלנו. ההסברה היא חלק מהותי מאוד, גם מעולם המשפט. כן. יש שני דברים ששלובים אחד בשני. אבל אולי האנטישמיות כל כך מצויה שם בתוך הבסיס של מקבלי ההחלטות, שגם לתוך עולם המשפט היא זולגת. בוא ננסה להבין ביחד איתך איך זה הולך לעבוד עכשיו. נתניהו, גלנט, קודם כל נמצאים ליד שורה של פושעים ממדינות לא דמוקרטיות, נכון? אנחנו הבאנו כן הישג, שאנחנו המדינה הדמוקרטית הראשונה שנכנסה לתוך הרשימה השערורייתית הזו. אין ספק שזה אירוע שהוא שערורייתי. פעם ראשונה שראש מדינה דמוקרטית נבחר במדינה שהיא שומרת חוק, שיש לה מערכת משפט מסודרת, עומד לדין. וזה דבר שאף פעם לא קרה. וזה דבר שצריכים לבוא ולהתמודד איתו בצורה מאוד מאוד משמעותית, עם היערכות כמו כל זירה. צריך לבוא ולהגדיל את כוח האדם שמטפל בפן המשפטי, בהגנה המשפטית, לוודא שיש איסוף של ראיות, להיערך ממש לזירה, למלחימה משפטית. כן, עכשיו ארגנטינה, ועוד מדינה נהדרת, ברח לי, רגע, מה היא? הונגריה. הונגריה, הופה. הונגריה, אוכל פחות טעים, אבל אחלה מדינה. אומרות אנחנו לא מוכנות, סליחה מההונגרים, סליחה. יש לי שורשים כאלה בזה, אז מותר לי. אז מותר לי. את אוכלת קיורטוש? אוי ואבוי, אופיר. באמת? כן? יש פה בעד קיורטוש? לא, אין פה, לא, אין קונים. עמית, אני חוזרת, אתה אוהב קיורטוש? פחות. כן, בסדר, אז לפחות הגענו להסכמות בנוגע לזה. אז באמת ארגנטינה והונגריה אמרו, אנחנו במדינת ישראל יצאו חברים. אם יפרו את העניין הזה, מה יעלה בגורלם? ההפרה שלהם היא יחסית שולית. יש לנו עוד 124 מדינות שחתמות. יפה שהם יגידו שלא מכבדים, אבל בדרך כלל מדינות צריכות לכבד אמנות בינלאומיות, וסביר מאוד להניח שהם יכבדו את הצווים. כן. אנחנו יכולים לבוא ולנהל הליכים באום, מבחינה פוליטית, להפעיל לחץ פוליטי, אבל אי אפשר לחשוב שאם יש לנו רק שתי מדינות שלא שיתפו פעולה, אז זה מספיק. כן, אנחנו צריכים שיהיה לנו הרבה מאוד לחץ פוליטי, לעבוד עם האמריקאים, לנסות להפעיל לחץ על האירופאים, אני חושב שזה יותר חשוב ממדינות שלנו. יש אחד מוחמד דף, הוא כבר לא איתנו. איך אפשר להוציא צו נגד גופה? כלומר, הגופה תתרומם ותלך לאותם המדינות ויגידו לה, את לא נכנסת? איך התקבלה ההחלטה הזו? זה מראה את האבסורד של המערכת המשפטית. אין ספק שהם לא יודעים, אם לא ראו את הגופה, אז הם עדיין השאירו אותו על הפאנל של הנאשמים. כן. ומצד שני, מה שמאוד מאוד חמור, שהאום, בית המשפט הבינלאומי, International Criminal Court, International Court of Justice, לא עשו שום דבר על מנת לבוא ולטפל בחשודים האמיתיים, שזה בחיזבאללה ובחמאס, ולא טיפלו בכלל. אתה מסתכל כל הארגונים של האום, יש להם הרבה מאוד מוסדות, ארגונים להגן על ילדים, ארגונים להגן על נשים. מה הם עושים בשביל החטופים? כלום. אם תסתכלו באתר של האום, תראו שם יש UN Women וכל מיני ארגונים של טובת הגנה על ילדים. שום דבר, אין שום התייחסות בכלל למצב של החטופים. כן. וזה, כמשפטן, אני מסתכל בכעס אדיר ובאכזבה, שכל המוסדות הגדולים שמקבלים מאות מיליוני דולרים, לא עושים שום דבר על מנת לבוא באמת לתמוך בסוגיות הומניטריות, שזה בעיקר אצלנו. כן, יש לנו חטופים. מחריד. גם 7 באוקטובר, הוא לא צוין, הוא לא הוזכר בתוך ההחלטה הזו. זהו ככה פף, טבח כזה, וחטופים, ונרצחים, וכל מה שקרה לנו זה באום לא ראו, שכחו, נעלם.
יש לנו שתי זירות, יש לנו את העניין ההסברתי, אנחנו צריכים להבין שהאנשים שנמצאים באום הם לא חובבי ציון, אנחנו צריכים לעבוד עם כמה היבטים. אחד, לחזק את ההסברה. שתיים, לתת ולאסוף ממש ראיות. אנחנו צריכים שיהיה לנו, שהפרקליטות הצבאית תאסוף ראיות מחיילים, תראיין חיילים, תיקח את הצירים שלהם, תדבר עם חיילים, תדבר עם קצינים, תדבר עם הקורבנות, תדבר עם משפחות החטופים, על מנת להראות את ה-case of Israel. אפשר יהיה לתקן את זה? חייבים לתקן את זה. לא, חייבים זה בטוח, אבל מבחינה משפטית, אתה כעורך דין. אפשר לתקן את זה, אפשר לאסוף את הראיות. צריכים לאסוף עבודה משפטית, היא עבודה סיזיפית, של לאסוף ראיה וראיה. להבין שזירה, זאת זירה מלחמתית שצריכים להערך. אם אנחנו נערכים כמו שצריך, לדעתי לא. טוב, תודה, קודם כל תודה רבה. בואו נראה ביחד את הדברים